ואנחנו נמצאות איפה? ברס אל נקור, ראש הנקרה. יופי, איזה גבול זה? אני עושה לך מבחן עכשיו. גבול לבנון, יפה ממש, זו בחינה, זו בחינה. ואיך הייתה הדרך? נהדרת. בלי מכשולים, בלי מוקשים, בלי כלום. בינו לנו את הכל. בלי שיירות. בלי שיירות, נכון, באמת לא היו שיירות. ואני הרי רגישה לשיירות. והיה פה יפה, וזה עכשיו מקסים, ובואי נסתכל על הים. יאללה, תסתכלי על הים. אני אוהבת.